הגל של ההפגנות ברוב ארצות ערב, החל מתאונות. שלום, אני גלעד טובול ממקיף ה' באשדוד. המחשב מזמן לנו מקורות מידע מגוונים ועשירים, והחוויית למידה שונה מאוד וזה יותר כיף. שלום, קוראים לי אריאלה, מכיתה ז'-7, מקיף ה' אשדוד. תוכנית כתום מובילה אותנו להיות עצמאיים וסקרנים, ובמרחב שיש לנו גם לקבל החלטות. ללמד אותנו וגם בדרכים יותר כיפיות. למדתי המון דברים חדשים, תוכנות ואתרים. זה גם הלמידה יותר חווייתית. שלום, שמי יובל כץ, מכיתה ז'-2 ממקיף. שילוב המחשב בלמידה גרם לשינוי מהותי מאוד. כגון, המשימות המתוקשבות באמצעות המחשב מעניינות יותר מלמידה פרונטלית רגילה. נחשפים לחומרי למידה שונים ומגוונים, ומשתמשים בסרטים וסימולציות בשילוב ההוראה. שמי שלי, אני לומדת באולפן התורנית אשדוד. מאז שהצטרפנו לתוכנית כתום, המורה יש לה יותר זמן ומתפנה אלינו אחד-אחד כדי לעזור לנו בנלמד במחשב, ויש אווירה אחרת בכיתה, אווירה שונה שלא הייתה, אווירה של שקט ואווירה נעימה בכיתה. קוראים לי גבי, אני לומד במקיף א', מכיתה ז'-3. היכולות חיפוש שלי השתפרו, שולחים לנו עבודות בפורום, ובעצם אני מבצע אותם בקבוצות, וגם אם נניח ילד אחד חסר, אני שולח לו את העבודה בעזרת האימא. קוראים לי עמית ללוש, אני לומד בז'-3 ממקיף ו', ומאז שהתחלנו ללמוד עם מחשבים, המוטיבציה שלי ללמוד את כל המקצועות עלתה. אחרי שבועות יצא לי פעם ראשונה לדבר מול קהל. אני אציג סרטון שעשינו בשיעור חינוך ומצגת שעשינו בשיעור היסטוריה. אני תנא מיכאל, מנהל מקיף י' דתי על שם שפרן. שכיתת כתום בעצם גרמה לא רק ללימוד הרבה יותר טוב, לשינוי, נקרא לזה בתהליכי הלמידה, אלא זה גם יצר, לפחות מבחינת בית הספר, זה יצר קשר של הילדים, כי לילדים יש משהו להתגאות בו, משהו מיוחד, שזה הנושא הזה של מחשבים. זה יצר קשר בין המורים עצמם שמלמדים בכיתה הזאת, כן מפרים אחד. אני חייב לומר שגם כל קשיי ההסתגלות של השנה הראשונה, שהיה לנו חששות מאוד מאוד, איך אנחנו נפעיל את התוכנית הזאת, איך זה יצא. היום אני שמח מאוד מאוד שנכנסו לתוכנית, והעובדות באמת מעידות על עצמן, שבאמת יש הצלחה, ולא מצער, אפילו לרגע לא מצער שעשינו את כל המאמצים כדי להביא את כיתת כתום אלה. שמי כוכבה בן שושן, אני מורה לצרפתית ומחשבים גם השנה. אני בתוכנית כתום שנה שלישית. מבחינתי זו תוכנית שנתנה מעוף לכל אופן הלמידה שלי, אופן התקשורת עם התלמידים. אנחנו משתמשים בכתום כדי לשדרג את הלמידה וכדי להגיע למקומות שלא יכולנו להגיע ללא המחשב. שמי נטלי, אני מורה לאנגלית במקיף ט' באשדוד. זו השנה הראשונה שאני משתתפת בתוכנית כתום. אני מרגישה שבעקבות השימוש במחשב בכיתות, התלמידים הפכו לתלמידים פעילים במהלך השיעור, לומדים, חוקרים, והרבה יותר מתעניינים בתכנים. אנחנו מרחיבים את התכנים של הספרים, וגולשים כמובן, אבל לא סתם למטרות של כיף, באמת למטרות של למידה. תלמידים מיישמים את הידע, כל מיני אלבומים של פיקאסה ו-voice thread, מקליטים את עצמם, שזה דרגת חשיבה מאוד גבוהה, מביאים את עצמם באנגלית, עושים הרבה פרזנטציות, משימות חקר. אני מרגישה שהלמידה שלי השתפרה בעקבות השימוש במחשב. בעצם זה שאני עומדת מול כיתה ומלמדת איזושהי תוכנה בעצמי, נתנה לי איזושהי עמדה של כוח, של ידע, ואני חושבת שהתלמידים הרבה יותר ערניים ופעילים בשעות האלה עם המחשב. שמי ציפי אלו, באתי עם חוסר ידע בסיסי מאוד בשימוש במחשב, עולמית, אשר כל המורות שהשתלמו בכתום, הן מורה אחת שלא משתמשת במחשב בכיתה. במשך כל שיעור יש שימוש של 10 דקות, רבע שעה במחשב בכיתה, וזה פנטסטי, זה עולם אחר לגמרי. ואני רוצה להודות לכל העושים במלאכה, אבל עדיין המלאכה עדיין רבה. אני חנה מנור, מנהלת מקיף א' באשדוד. השנה
נכנסנו לראשונה לתוכנית כתום, ובמהלך שנת הלימודים ראינו שינויים מאוד משמעותיים ומרחיקי לכת בכל הנושא של ההוראה, הלמידה, האחריות ללמידה בכיתות ז'. שילוב דרכי הוראה חדשות ומיוחדות נכנס מהר מאוד לכיתה בכל תחומי הדעת. הדבר השני שהיה בולט מאוד, ברגע שהגיעו הלפטופים והילדים התחילו לעבוד בכיתה עם הלפטופים, ראינו שיש הרבה מאוד אחריות על הלמידה שמוטלת על הילדים, והם לומדים לקחת אחריות. הם מבצעים משימות, הם נמצאים בקשר עם המורים אחרי שעות הלימודים, דבר שלא היה קודם. התלמידים הפכו במידה רבה לאוטודידקטים, הם יודעים לחפש, הם יודעים למצוא, הם יודעים לשלב דברים, וזה חידוש ממש יפה ונכון. בנוסף, המורים שהשתלמו בכתום העבירו מהניסיון שלהם לכל הצוות, גם לכאלה שהם לא בכתום. אני מקווה ששנה הבאה יהיו לנו יותר כיתות ויותר מורים. ויש את התחושה שאנחנו נכנסים לעידן חדש של הוראה מעודכנת ועכשווית ומנצלת טכנולוגיות, וזה יופי.